יש לי בחור, אבי, עזר להרבה אנשים. בערך 15-18 שנה, אני לא בקיא בדיוק בשנים, נתן להרבה אנשים עזרה. עשה חסד, עשה מצוות, עזר לאלמנות, יתומות, יתומים. עזר לאנשים שנצרכים, קשי יום. הלך, האכיל ועשה ונתן. אומר, נתן מאיפה שאין לו. עשה מאיפה שלא היה לו. הלך, חיבד. אפילו רכב חדש שקנה את הישן לא מכר. הלך ונתן לקרובים שלו. לא היה להם. הלך, נתן רכב ועוד רכב. הוא חידש רכבים. הוא אומר, בא לי סוחר, אמר לי, האוטו שווה 25, אני אתן לך 10. אומר, אמרתי, למה 10? אני אתן אותו לחבר קרוב שאין לו. הוא מספר לי כל החיים, 15-18 שנה אחרונים. הוא אומר, לא היה קרוב, עמד לסגור עסק. כבר לא היה לי מאיפה. הלכתי, ארגנתי לו. היה בן אדם, היה צריך אותי בכל שעה, שמעתי אותו. היה בן אדם, היה צריך עזרה, בכל רגע עזרתי לו. אומר אותו בן אדם, יום אחד אני הזדקקתי לעזרה. יום אחד אני הזדקקתי שאני אצטרך. יום אחד אני ביקשתי אם אפשר לעזור לי. הוא אומר, אני ביקשתי ופניתי לאנשים פעם ראשונה בחיים שלי. אומר, ואתה יודע מה גיליתי? שאותם אלה שהייתי בשבילהם, אותם אלה שעזרתי להם, אותם אלה שהרמתי אותם, אותם אלה שחיבקתי אותם, אותם אלה שנשקתי אותם, אותם אלה שחיממתי שהיה להם קר, אותם אלה שחיבקתי שהם היו לבד, אותם אלה שמיליתי את הבית שהוא היה ריק, אותם אלה שהייתי שם בשבילהם, אותם אלה שבחרו, שימחתי אותם, שהתאבלו, הרמתי אותם, אותם אלה שרצו להתאבד, החייתי אותם. הוא אומר, אתה לא מאמין, ברגע האמת שהייתי צריך אותם. כל אלה שעשתי למענם, רובם לא היו שם. זאת אומרת, אתה יודע מי היו שם? אלה שמכירים אותי שבוע, שבועיים, יום, יומיים. אלה שאפילו פעם אחד לא קיבלו ממני, חוץ משיחת טלפון של שלום אחי, מה שלומך? איך אתה מרגיש, אחי היקר? אומר, אלה אנשים שעזרו לי. אלה אנשים שתמכו בי. אלה כאבו בשבילי. אלה היו בשבילי. אלה עשו למעני. אומר, אתה יודע מה הבנתי? אלה שעשת למענם, נלחמת למענם, היית מוכן למות למענם, חיית למענם, נשמת למענם, אלה שעשית בשבילהם. אלה הקרובים כביכול, אלה עזבו. ואלה הרחוקים, יום, יומיים, שבוע, שבועיים בקושי מכירים. לא יודעים, לא מבינים, לא קיבלו ממך כלום בחיים. אומר, אלה הרחוקים, אלה חיבקו אותי. אלה היו שם בשבילי. אלה תמכו בי, אלה קיבלו על עצמם, לא עוזבים אותי. מי הם? הרחוקים שלי. אפילו לא הכרתי אותם. הם היו בשבילי. אלה שקירבתי, אלה שהייתי, אלה שנתתי, פשוט בעטו בי. למה אומר הבן איש חי? קרובים, יעזבו. רחוקים, חיבקו.